אדם שבוטח בקדוש ברוך הוא, אפילו בשעה שהוא נמצא בשעה צרה, והוא מיואש, ואין לו מה לעשות. אם זה ברפואה, רופאים אומרים אין מה לעשות. אם זה בפרנסה, בכל מקום שהוא שם את היד יוצא רגל. פושט רגל, השם מרחם. בכל מקום שהוא נוגע, לא זז, לא הולך שמה. רחמנא ליצלן. אל תתייאש, אל תתייאש. תפתח בקדוש ברוך הוא, תשליך עליו יהבו, ותדע ששום רע לא ישיג אותך. ואם ישיג אותך רע, זה חסד, זה לא רע. קדוש ברוך הוא מנקה לך את העוונות, מצחצח אותך. כי אתה בטחת בו, אז ייתכן שהוא יעשה לך רע, הוא יגמור לך רע? לא יכול להיות דבר כזה. אלא הוא רוצה להוריד כתמים שלך, בין מגלגול זה, בין בגלגולים הקודמים, והכל לטובתך. וסיים הזוהר ואמר, אדם שבוטח בקדוש ברוך הוא לא יכולים להרע לו ולהזיק לו כל בני העולם. אין מי שיכול לפגוע בך. כותב בספר אורחות צדיקים, מי שמאמין באלוקים בלב שלם ובוטח בו בביטחון חזק, יביא אותו הביטחון שלא יפחד משום אדם שבעולם ומשום דבר רע. לא משנה אם הוא בשעת קרב ומלחמה, שזוהי מצווה מהתורה. כי תצא למלחמה, אסור לאדם לפחד. יהודי שיוצא לקרב, מצווה מהתורה. אתה צריך לבטוח בקדוש ברוך הוא ולא לפחד. בין אם זה לא בשעת מלחמה, בכל מצב.